מה נהיה עם הקטע הזה? שלום אופיר, מדברים ממחלקת זמן המסך בטלפון. מה שלומך? מה? בסדר? יופי. רצינו לעדכן אותך שעוד מעט נגמרת לך מסגרת זמן המסך, והממוצע שלך עומד על 22 שעות ביום. מה פתאום? עושה שטויות. תגיד, עשית עם עצמך משהו בשנה האחרונה? אנחנו יודעים שכלום. מה שקרה? בונה, מה נהיה ממני? לא הגיע הזמן שתהיה קצת יותר פעיל? קום, תעזוב את הטלפון ותעשה מה שכולם עושים. מה שכולם עושים. ראשון קניתי יציצים, היה אחד בעשר ושתיים בעשרים. אין סיכוי שאני אשקה אותם, אבל היי, זה מה שכולם עושים. אחר כך הכנתי לי אוכל, חתכתי, השקעתי, לקח לי שעה. התרגשתי נורא, לקראת העלאת התמונה. למה שמישהו יתעניין במנה שלי? זה פאקינג טוסט, פאקינג טוסט. יש לי 40 תמונות וים בציפיות מהלייקים של הפאקינג טוסט. כל שעה שם לי משהו לראות, איך אני אוהב את הסדרה חדשות וגם חזרות. אבל יותר חדשות, כאילו, מה? כל שעה פקל קבוע, מה זה? אני אפילו שם שעון מעורר לזה. עכשיו לסיפור הבא שלנו על בחור הזוי שלא מפסיק לראות חדשות והפך לאייטם בעצמו. מה? מה נהיה ממני מה? איך זה קרה? עושה מה שכולם עושים כמו סמרטוט רצפה. חדש, הגיע שליח, הביא לי משלוח, שליח, משלוח, שליח, משלוח, שליח, משלוח, עצמו את האשראי. פרסתי מזרון, פתחתי את הזום, פיסקתי רגליים, ידיים, עשיתי השטנגה, ואופ, אני מחור ליוגה! כולם מחו לי כפיים, עכשיו סוף סוף אני אוכל לעלות את עצמי, עושה עמידת ידיים. יש, אני כמו כולם, התלבשתי יפה, לקראת הבילוי היומי. מי היה מאמין שסופר יהפוך להיות כזה מקור חלומי? מכיר כבר את כל העובדים פה, הנה אורית, הנה שרית. קונה מוצרים שלא קניתי אף פעם כמו קמח דלורית. ממהר חזרה להכין פשטדה, נתקע לי הריקוד של הטיקטוק כבר יצא. אוי, מה השעה? זמן טוב להעלות את התמונה. מתלבט מה לשים, משהו שקשור לחיים הטובים. בסוף מחזרתי תמונה מתאילנד ורשמתי איזה געגועים! מה נהיה ממני מה? ואיך זה קרה? עושה מה שכולם עושים כמו סמרטוט רצפה. התחלתי למכור מהבית מעמד להציצים מבטון שאני מכין. זה רב פמפס שכתבתי מפארק הירקון, אבל כולם חושבים שזה יבוא אישי מסין. וכמובן, אוכל ביתי חם ממתכונים מקוריים, גם מזין וגם משמין. מסגרתי תמונה שלי רץ בטיילת עם מספר הקילומטרים שרצתי. שכולם ידעו. שכולם ידעו! מחור לגולדה בהגזמה. בייגל למלוח, ניקיתי כבר את התקרה. מה? או, ככה אני אוהבת אותך. פרודוקטיבי. ביי ביי.